רבנו אומר שיש שתי בחינות בנפילה. רבנו שם אומר, יש אדם נופל לבתי עבודה זרה ולמקומות המטונפים. רבנו מחלק את הנפילה ואת הירידה של האדם לשתי בחינות. הבחינה אחת נקראת בתי עבודה זרה, והבחינה השנייה נקראת המקומות המטונפים. בתי עבודה זרה זה הבחינה של הזכר דקליפה, והמקומות המטונפים זה הנקבה דקליפה. ההבדל ביניהם, הבתי עבודה זרה, זה כל מיני כפירה ופגמים באמונה. אנחנו עדיין לא שלמים באמונה, אנחנו רוצים, משתוקקים, אבל עדיין האמונה שלמה רחוקה מאיתנו מאוד. והעבודה שלנו זה לברר במחשבה, בלימוד התורה, בשיחות חברים, בתורה של הצדיק, לברר את שלמות האמונה. מהי שלמות האמונה? שזה נקרא בירור הזכר דקליפה, שאין עוד מלבדו. זאת אומרת שאנחנו צריכים לברר בתוכנו שאנחנו לא סומכים על כוחות אחרים, על מציאויות אחרות, כי באמת אין עוד מלבדו. זה העבודה של כנגד הזכר דקליפה. הנקבה דקליפה, וכתוב בספרים הקדושים שזה יותר קשה, זה נקרא, זה מה שרבנו קורא המקומות המטונפים, זה עומק התאוות של העולם הזה. עומק התאוות של העולם הזה, זה נקרא נוקבה דקליפה, נוקבה דתאום הרבה, שזה המלחמה שלנו כנגד התאוות. אם העבודה כנגד הזכר זה עבודה של בירור, להבין ולהשיב אל הלב את השלמות של מלכות הקדוש ברוך הוא בעולם, שזה העבודה של כנגד הזכר דקליפה, העבודה כנגד הנוקבה של הקליפה, זה לא עניין, זה הרבה יותר עבודת לב מאשר עבודת שכל. זה הצעקה לשם. כי התאווה, כולנו יודעים את זה, בפרט בדור הזה, אין צורך להרחיב בעוצמת התאווה, כמה שזה מפיל אותנו. ואדם יכול לדעת את כל האמת וליפול בתוך זה. לכן העבודה כנגד הנוקבה דקליפה, זה עבודת הצעקה והתפילה והמחאה. וזה מה שרבנו מחזק אותנו, שגם אם עובר עלינו מה שעובר עלינו, לא לעזוב את הצעקה ואת המחאה ואת התפילה לקדוש ברוך הוא. כי אי אפשר לעבוד כנגד הבחינה של הנוקבה שבקליפה, בפרט לא בדור שלנו, שזה דור העקביים, זה נקרא עומק התאוות, זה נקרא העקביים, שירדנו לברר במקומות מאוד מאוד קשים ונמוכים, עוצמתיים מאוד מצד התאווה, אי אפשר לברר את זה, אלא על ידי הצעקה. וצריך לדעת, זה לא עבודה הגיונית. העבודה של הזכר דקליפה זה עבודה הגיונית, לברר יסודות, השקפות, לראות איך לקיים את זה, איך לשים את זה ללב. אבל העבודה כנגד הנוקבה, שזה בחינת האתון, שזה למד יוד תף, צריך לדעת, היא לא הגיונית, כשתוקפת התאווה, תוקפת את האדם, זה לא עניין של היגיון, אדם יכול להיות הכי חכם בעולם, לפני רבע שעה אמר את הדברים, חידושים, שעין, אוזן לא שמעתה מבריאת העולם, וכשזה תוקף, זה תוקף. זה בחינה אחרת לגמרי, זה עבודה בעומק הלב, זה נקרא שהסמך מם ונוקבה דילי זורקים טילים לתוך הלב של האדם, וכולנו יודעים, בדור שלנו לא צריך להעריך בזה, כמה זה מבלבל, כמה זה עוצמתי, ואין עצה ואין תבונה אלא על ידי הצעקה והתפילה. ועיקר העבודה שלנו כנגד, על לסורקה בני אתונו, עיקר העבודה כנגד הבחינה של האתון, זה לא להתייאש מהצעקה ומהמחאה. לדעת שבאמת, אפילו אם עובר אלינו מה שעובר אלינו, עם כל זה, כל עוד אנחנו צועקים, אנחנו מנצחים.